שלום לכולם. אנחנו נמצאים לפני חג הסוכות, ואני רוצה לדבר על עניין הסוכה, שהשמה נקרא חג הסוכות. מה העניין של הסוכה? על שם מה היא נקראת כך, סוכה? פשוט שהיא נקראת ככה על שם הסכך שנמצא מעליה. אבל מה התפקיד של הסכך שנמצא בסוכה? גם זה נראה פשוט. הסכך, התפקיד שלו, לעשות צל בסוכה. אמנם מי שלומד את סוגיות הגמרא במסכת סוכה, רואה שהתשובה הזו לא נכונה. הסכך, אין תפקידו לעשות צל בסוכה. כדוגמה, המשנה אומרת, שסוכה גבוהה מעל 20 אמה פסולה. מדוע הסוכה הזו פסולה? הגמרא מביאה כמה טעמים לדין הזה. רביזה אומר שמעל 20 אמה אדם לא יושב בסוכה בצל הסכך. וצריכים אנחנו לשבת בסוכה בצל של הסכך. בסוכה גבוהה מאוד, בגלל הזווית של השמש, הסכך יעשה צל על הדפנות ולא בתוך הסוכה. ומניין שצריך שהסכך יעשה צל בתוך הסוכה, שנאמר, פסוק בישעיהו, הסוכה תהיה לצל יומם מחורב. ולכן, אם הסוכה, נניח כדוגמה, תהיה רחבה יותר מ-400, אז חלק מהצל של הסכך יהיה בתוך הסוכה, והסוכה תהיה קשרה. אבל ההלכה אינה כרבי זרע. הגמרא אומרת שהטעם שהסוכה פסולה מעל 20 אמה, כי מעל 20 אמה, הסוכה היא כבר קבע. אנחנו בעניין הסוכה דירת הרי, מעל 20 אמה חייבים לעשות תשתית של קבע, וזו הסיבה שהסוכה הזו פסולה, ולכן זה לא משנה אם הסוכה תהיה רחבה יותר, יותר מדלת אמות או לא. והפסוק שהביא רבי זרע, הוא מתייחס לעתיד לבוא, בעניין של מלחמת גוג ומגוג, על פי המסורת, היא תהיה בסוכות, והסוכה תצל ותגן על עם ישראל, מהגויים שיבואו ללחם על עם ישראל. גם רבי שמעון הולך בשיטה כמו רבי זרע, ולמד מהפסוק הזה בספר ישעיהו, שהסוכה מעיקר הדין צריכה להיות בת ארבעה דפנות. שנאמר, סוכה תהיה לצל מחורב, ולמחסה ולמסתור מזרם ומטר. עולם חכמים לא פסקו הלכה כרבי שמעון, וכמו שאמרנו, הפסוק הזה מתייחס למלחמת גוג ומגוג, שהנביא ישעיהו רואה בנבואתו את המלחמה שתהיה, והוא כמובן לא יכול לדעת מה היו כלי הנשק אחרי אלפי שנה במלחמת גוג ומגוג. הנבואה שורה על הדמיון של הנביא, והדמיון של הנביא לפי מה שהוא יודע ומכיר. אז אצלו המלחמה מצטיירת, כן, כשהסוכה מגינה על עם ישראל מחורב ומחום, מזרם ומטר. אבל באמת הכוונה לדברים אחרים. שהגנו על עם ישראל, ועם ישראל יהיה מוגן בסוכה, כן, סוכה, מקרשים וענפי אילן, ולא יצטרכו בונקרים מבטון ולא מקלטים תקת קרקעים. הסוכה היא תעשה את כל העבודה על עם ישראל. טוב, אז הסוכה היא באמת, הסכך הוא לא בשביל לעשות צל בסוכה. מה שהמשנה אמרה, צילתה מרובה מחמתה, לפי שיטת תוספות, זה רק פשוט להראות לנו שיש רוב סכך בסוכה. צריך שיהיה רוב סכך שמכסה את השטח של הסוכה, אבל לא בגלל הצל. לפי שיטת רש"י והראש, הצל של הסוכה, הוא נובע מדין תשבו כן תדורו. אבל הסכך לא נועד לעשות צל בסוכה. נכון שהסוכה היא זכר לענני הכבוד, או זכר לסוכות שעם ישראל עשו כשיצאו ממצרים, וענני הכבוד והסוכות שעשו ישראל בצאתם ממצרים ודאי יהיו לצל, אבל הסוכה עצמה, למרות שהיא זכר לאותם דברים, היא נקראת לשם הסכך, אבל הסכך, התפקיד שלו הוא לא בשביל הצל. אז אם כך, מה התפקיד של הסכך בסוכה? את זה נוכל ללמוד אולי מגובה של הסוכה. הגובה של הסוכה הוא, המינימלי, הוא 10 טפחים. את זה חכמים לומדים מכנפי הכרובים.
היו כנפי הקרובים שרוחים בכנפיהם כאן, כן, על הכפורת. כנפי הקרובים שרוחים בכנפיהם על הכפורת, והרווח בין כנפי הקרובים לבין הכפורת, הוא 10 טפחים. לא, מה הקשר בין כנפי הקרובים ששוחחים על הכפורת לבין הסוכה? למה חכמים לומדו את זה משם? אולי נשאל עוד שאלה. למה שוחחים על הכפורת? ולא על הארון עצמו. הארון, ארון הברית, בנוי משלושה חלקים. החלק התחתון, הרי גוף הארון, בתוכו יש את הלוחות הברית, יש את התורה. מלמעלה יש את הכרובים שהם רומזים לקודשא בריך הוא וכנסת ישראל, פניהם איש אל אחיו. באמצע יש את הכפורת, הכפורת כמין מכסה. אז למה התורה מדגישה כאן שכנפי הכרובים שוחחים על הכפורת ולא על הארון? מה החשיבות של הכפורת? הכפורת הזאת היא מופיעה לנו בעוד כמה מקומות. התורה אומרת שהכרובים הללו, פניהם איש של אחיו, אל הכפורת, יהיו פני הכרובים. הם מסתכלים, אמנם בעיניים אחד על השני, אבל הפנים נוטים כלפי מטה אל הכפורת. למה? למה הכרובים מסתכלים על הכפורת? מה יש שם? גם הכהן הגדול, כשנכנס לפני ולפנים להזות, מדם הפר והשעיר. ומזה לא על הארון ולא על הכרובים, אלא על כפורת, טפח של כפורת בלבד. שם מזה הכהן גדול את הדם. אז מה זה אומר? יש לך חשיבות, יש חשיבות גדולה לכפורת. אם נראה, נתבונן בעצם, שני הכרובים, כמו שאמרנו, שרומזים בקודשא בריך הוא וכנסת ישראל, מחוברים בשני מקומות. הם מחוברים בקצה העליון של הכנפיים שלהם. הם נוגעים שם אחד בשני. הם גם מחוברים למטה. הכפורת היא נקודת החיבור בין קודשא בריך הוא ובין כנסת ישראל. לכן אנחנו מבינים שהחטאים של עם ישראל שצריכים כפרה ביום הכיפורים, הם בדיוק בנקודה הזו של החיבור בין קודשא בריך הוא וכנסת ישראל. כמו שאמר הנביא, שהחטאים הם המבדילים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ושם צריך הכהן הגדול להזות ולחפר. זו נקודת החיבור. הנקודת חיבור העליונה, הכנפיים היא נקודת חיבור גבוהה מאוד מאוד. החטאים לא מגיעים לשם. לא מסתכלים שם. הקרובים מסתכלים על נקודת החיבור ביניהם. יש משהו מאוד מאוד גבוה שמחבר אותם. גבוה מאוד מאוד. שם זה מאוד קדוש, הטומאה לא מגיעה לשם, היא כמו הסכך של הסוכה, שהוא מדבר שלא מקבל טומאה, הוא רומז לנקודה של הקודש, הגבוהה השוחכת, ומחברת את קודשא בריך הוא וכנסת ישראל, צל האמונה. זה התפקיד של הסכך בסוכה, לתת נקודה גבוהה מאוד, של חיבור בין קודשא בריך הוא ובין כנסת ישראל, צל האמונה. כמו שאמרו חכמים, ששם שמיים שורה על הסוכה. והכוונה כאן לסכך שורה על עם ישראל, ומחבר אותם יחד, יחד עם הקדוש ברוך הוא. בי רצון, כשנשב בסוכה, נזכה להתחבר אל הקדושה הגבוהה הזו, קדושה של צילה דמיינותא, הקדושה של החיבור הנעלם והגבוה של קודשא בריך הוא וכנסת ישראל.